אני הייתי בן 12 כאשר אחי הבכור עמרם נהרג. הוא היה בן 20, הוא היה אחי הבכור והגדול, ועדיין, למרות שאני כבר עכשיו יותר מפי שניים מהגיל שלו. ההלם היה גדול. אני כאח חשבתי שזה לא אמיתי. כשבאו לבשר לנו ביום ראשון בשעה 6 בבוקר וכולם התעוררו וצעקות ואני לא הבנתי מה קורה. גם אחרי ההלוויה וגם אחרי שזה נגמר, לא האמנתי שזה קרה. כל הזמן חיכיתי, אולי זה היה טעות, אולי הוא צריך לבוא ולהיכנס. אחד הזיכרונות הקשים מהתקופה הזו היה שאני חוזר לבית ספר. במשך שנים, אולי 10 שנים, כל פעם הייתי חוזר לבית ספר, והייתי רואה את אמא שלי. מה שלא הייתה עושה איתה, שותפת כלים, מחפשת, מתעסקת ובוכה בשקט. אחרי שהוא נהרג, כל פעם כשדיברו עליו, אז מיד התחיל בכי בעצם, אז השתדלנו לא לדבר על זה. מצד שני, היינו חייבים לדבר, אנחנו ישבנו עם הזיכרונות של המריבות, של הגאווה הגדולה, שהוא הגיע בפעם הראשונה עם נשק, אחרי שהוא התגייס, אחר כך כשהוא קיבל חניך מצטיין ותעודת צלף והתמונות, ואני זוכר השבת הראשונה שהוא הגיע הביתה, הוא נרדם על הצלחת. התמודדנו עם זה בכל מיני דרכים, בכל מיני תחנות בחיים. במיוחד שהגיע הזמן הגיוס, אנחנו רצינו להתגייס לקרבי, אבל הצבא אמר, לא, בנים למשפחות שכולות, צריכים להביא אישור של ההורים. מה, תבוא תבקש מההורים לחתום לך על קרבי, זה דילמה קשה מאוד. בסוף התגייסתי לקורס חופשים, שזה לכאורה לא קרבי, והייתי, סיפחו אותי לחייל תמיד בקו הראשון. נולדים לך ילדים, אתה שואל לקרוא על שם האח, לא לקרוא על שם האח. בסוף, תודה לאל, אני לא הייתי צריך להתמודד עם זה, כי אחרי שאחי נהרג, נולד לי עוד אח שנקרא על שמו.